שלום לכם. זהו. ראשון לינואר 2018. אז במה נפתח? מה נבשל? אז דווקא נאפה. ואיך נפתח את השנה החדשה עם? כמובן קרואסון. כן. קרואסון מספר 98.79. סתם. כן, הרבה פעמים קרואסון, כל פעם מחדש. כל פעם לומדים משהו. רק אתמול בערב קיבלתי איזה מייל, עוד תגובה יותר נכון, בסרטון מסוים, מגולשת ששאלה אותי, מאיכן הידע הרב שלך? קודם כל ממרומי זקנתי. ואני אוטודידקט, נהב ללמוד המון ולבד. העניין הוא שאני נעזר. במי אני נעזר? חוכמת ההמונים. נכנסים לאינטרנט, גולשים, לומדים, מסתכלים, מפנימים, מנסים, לא מצליחים, לא מצליחים, לא מצליחים, מצליחים לעבודה. קילו קמח לחלה. למה לחלה? הוא יותר רך, אבל עדיין הוא מכיל מספיק גלוטן על מנת שיוכל לטפוח יפה, ולכן אני משתמש בקמח לחלה. שמרים טריים, סוכר, יש פה 50 שמרים, 120 סוכר, ומוצר שאף לא השתמשתי בו, כמובן שהוא קיים, אבקת חלב. למה? שוב, כמו שאמרתי, לומדים. מצאתי מתכון, או יותר נכון סרט, צפיתי בו, התרשמתי, ולכן אני אוסיף את האבקת חלב. הסוכר שלי הוא סוכר וניל, מקלות וניל שאני טוחן ביחד עם סוכר, 3-4 מקלות לקילו סוכר במדיומיקס, ואחר כך אני מסנן כדי שהגרגירים הגסים של המקל וניל יחזרו חזרה לקופסה. 20 מלח, 1 ביצה, בדרך כלל השתמשתי ב3, הפעם ביצה אחת, ו-450 מים בבת אחת. כמו שאמרתי, התרשמתי לטובה, ואני עושה בדיוק מה שעשה הקונדיטור. יש פה 50 חמאה, ועוד חצי קילו, שאחר כך הולך לקיפול עם לעבודה. זהו, כל המוצרים נמצאים בפנים. התחיל ללוש. בוודאי שבמיקסר זה עדיף, בתנאי שהמיקסר יודע ללוש בצק. ורובם, ריבעתי דעתי. נפגש בגמר הלישה. כאשר הבצק מתנהג באי נוחות מבחינתנו, נדבק לשיש, לקרש או לאן שלא יהיה, יש לנו נטייה להוסיף קמח. המתכון הוא מאוד דרקוני, ופשוט זה ללוש וללוש הרבה, ואם זה נדבק, עושים דבר נורא פשוט, לוקחים קלף, מגרדים וממשיכים הלאה. לא מתחילים לטפטף קמח לתוך הבצק, כי יש אמרה, כלומר אמרתי אותה כבר לא פעם ולא פעמיים ולא אני המצאתי אותה, בצק שונא קמח. אם הבצק דליל מדי, תעשו כבצק יותר סמיך ותוסיפו, אבל לא להוסיף מים וקמח. כלומר, יותר נכון, מים אפשר לטפטף, אבל קמח בטח שלא. וכרגע הוא פשוט במצב לא מתאים להמשך עבודה, צריך ללוש עד שיהיה גמיש. ביד זה לקח 20 דקות, אז נתראה.
על מנת להטמיע את כל רכיבי הבצק ולעורר את הגלוטן, אז יש בו קצת מן ההתעללות הבצק שמוחים ומותחים. אחלה התעמלות. זה מה מיקסר ביתי לא יודע לעשות. יש מיקסר מסוים שמסוגל לעשות את זה, מאוד מאוד יקר, חלומו של כל להשפצק. בינתיים, כמו שאתם רואים, עובדים. בסופו של דבר, הבצק צריך להיות אלסטי, בעל מרקם חלק, לוקח זמן. ידנית, לפחות 20 דקות. טוב, נראה מה שלום האלסטיות שלו. השתפרה, אבל עדיין אפשר לראות שהוא נקרע על נקלה. ולכך דורש עוד לשם. איך יודעים שהבצק מוכן? כשאנחנו מכדררים לא נוצרים קרעים בפני השטח, זאת אומרת שהוא מספיק אלסטי. אוקיי. זהו, עכשיו הבצק חם מהלישה, במיוחד בלישה ידנית, ולכן ניתן לו לנוח משהו בסביבות הרבע שעה, 20 דקות, נכסה אותו רק, ואחר כך נשטח אותו ונשים עליו חמאה. טוב, יש לי פה חמאה שהיא מתחילה להתרכך. החמאה חייבת להיות ברכות או קשות, איך שנקרא לזה, של הבצק. אם היא תהיה קשה מדי, היא תקרע את הבצק. אם היא תהיה רכה מדי, היא תתפשט יתר על המידה. כרגע העובי פה בסביבות 1.5 סנטימטר, אני ארדד את זה ל-7 מילימטר. תשתדלו לא להקות על השייש, כי מניסיון ייגמר לא טוב. על ידי רידוד, אנחנו גם מרככים את החמאה. אם היא תהיה במודד רכה מדי, פשוט 3-4 דקות במקרר, עושה את העבודה. אם אתם לא יודעים מה זה 7-8 מילימטר, יש לנו פה כפות עץ, והמוטות שלהם מגולים. אחת הסיבות שקניתי את זה, פשוט נשים בצידי החמאה, ונרדד עד שנגיע לעובי של המקלות. ומכיוון שהם קצרים יותר, אז כמובן נהפוך כיוון אחר כך. כשנהפוך את הכיוון, הרי לכם. לא צריך להתאמץ יותר מדי, טיפה לחשוב, טיפה לשפר כלים שיעזרו לנו בעבודה ויהיה יותר נוח. זהו, החמאה שלי בעובי המבוקש. עכשיו נרדד את הבצק ונניח עליו את החמאה. מעט קמח. הבצק תפח מעט, נשתדל שזה לא יקרה, כי אנחנו לא רוצים לבזבז את האנרגיה של השמרים, אבל כמו שאמרתי, לנוח הוא חייב. ולכן מה שרצוי לעשות ולא עשיתי זה לשטח אותו
נכניס אותו למקרר, כדי שהטמפרטורה שלו תרד. הטמפרטורה הממלצת זה 16 עד 20 מעלות. ועל זה אין לנו שליטה. טוב, הנחתי את החמאה במרכז, קיפלתי את הבצק אחד לשני באזור התפר. שקט, ופתח. ועכשיו אני עובד מבפנים החוצה. אם חשים שהחמאה עדיין קשה, אנחנו לא רוצים לקרוע אותה. לא להגיע לקצה כי תשפך. לתת לבצק ולחמאה ביחד להימתח. ועכשיו נעבור ללוח רידוד. בשלב הזה נכניס את הבצק עם החמאה לקירור ל-10 דקות, כי הבצק תסרח והחמאה רכה. ניתן לנו קצת להתמצק. טוב, זה לא חרש גירוץ, למרות הכיסוי. הוא כן לקוח ממעטפת היא למעשה מעטפת של חרש גירוץ, אבל לפי מה שנכתב, בתקווה, הוא לא מכיל חומרים מסוכנים כאלה ואחרים, ולכן מה שעשיתי הוא לעטוף לוח של מתקן שבניתי והדגמתי איך אני מרדד במקום מכונה שאין לי בעזרת לוח שנמצא בתנועה על גלגליות. אבל מכיוון שאין בדעתי להקים את כל המתקן האולטרסוני הזה, מה שעשיתי, אני פשוט קניתי רגליות של דלת, מעצורים של דלת, והרכבתי עם דרגים 4 מכל צד, שיהיו גבוהים מהגלגליות הנאות. ועכשיו מה שקיבלתי, קיבלתי קרש שהוא מיוצב במקום, לא זז, זה גומי, לא זז על השיש. כאן אפשר לראות, לא רואים? תראו? לא. כאן אפשר לראות קצה של כיסוי מגן לשולחנות אוכל. הוא בעובי של 3 מילימטר. והוא משמש כריפוד מרכך ללוח ועליו הבד. עכשיו, למה אני לא עובד על השיש? כי אם אני עובד על השיש, אני צריך לזרות המון קמח למנוע התדבקות של הבצק לשיש. לעומת זאת, כשאנחנו עובדים על משטח, וזה מה שעובדים בצורה מקצועית, על משטח שקולט קמח, לכן כמות הקמח שאנחנו זורים היא מועטה ביותר, כיוון שהקמח נצמד לבד וקל לרדד. נחכה לך בצק המתקרר. על מנת לא לזרות קמח ולחסות את כל הבית והמטבח בפרט בקמח, אני מעדיף לעשות את זה דרך מסננת דקה ולזרות קמח כך שהפיזור שלו יהיה נמוך לאין שיעור מאשר פיזור בהשלכה ביד, זריעה ביד. כל אחד לפי טעמו הוא. עכשיו יש לי פה שכבה דקיקה של בצק, של קמח, סליחה, שיקל עליי את הריזוד ולהיזבר. זה בכמות של כף. הבצק שלי התקרר, צריך מאוד מאוד להיזהר לא לקרר אותו יותר על המידה, כי החמאה מתקשה יותר מאשר הבצק עצמו. ואז אמרתי, כמו שאמרתי בתחילת דבריי או עשייתי, מה שיקרה זה שהחמאה תתחיל להישבר, ואני לא רוצה, כי תקרע בעין את ה
מרקם של הבצק, זה לא מה שהכוונה, לא כוונת המשורר. אוקיי? זה הקמח למעלה. כמובן שצריך גם נברשת להסרת עודפי קמח. אני עובד לאורך, לא לרוחב, אבל אני לא רוצה שהתפר ייפתח. אז ב' יש עוד נקודה, והיא אורכו של הקרואסון, שהוא למעשה רוחבו של הבצק. וכרגע מבחינת הרוחב זה ממש מתאים לי. רואים את התנועה של הבצק על הבד? זה מה שרציתי שיהיה. אם ברצוני לרדד לרוחב, מה שנעשה, נעשה פעולה הפוכה, אני מרדד פנימה לכיוון התפר משני הצדדים, ואני רואה שהבצק, בגלל שאני לוחץ, גם מתרחב, ואז אני הולך איתו לצדדים. כלומר, אני לוקח את החלק שמתנפח פה כתוצאה מהרידוד לצדדים. צריך להגיע לעובי של 5-7 מילימטר ואז לקפל את הבצק, תכף נראה. כמו שאמרתי לפני הקיפול, הסרה של עודפי קמח מפני השטח. יפה, עכשיו אני מקפל לשני שליש ושליש. זהו, נקפל לשני שליש, אוקיי? ושליש. ומסביב אותו ב-90 מעלות. אני לא מרדד שוב לכיוון הזה, כי אני פשוט אפתח את התפר. מה שאני עושה, שימו לב, אני לא שם קמח יותר פה. כן, מקומה. קצת עליו ונגיעה של קמח למעלה. שוב, לא נוח לכם עושה מה שאני עושה עם מסננת, תברכו, תעשו את זה עם ביד. העיקר לזרות את המעט שבמעט, לא להגזים בכמות הקמח. ושוב, נגיע לאותו עובי שבין 7-5 מילימטר. טיטו. ו3. טעות. זה למטה. עכשיו יותר נוגעים בבצק, אם הבצק קר אפשר להמשיך לעבוד, לא למקרר, אבל שוב להיזהר מקירור יתר שהחמאה לא תתמצק. 90 מעלות. לא ללחוץ את פני החזק, כי אנחנו עלולים לקרוע את הבצק. זה המשחק, סבלנות. אין לנו מכונת רידוד,
אין מה לעשות. כל פעם תימוח כאן וצד שני. אתם עייפים בפרקים, אפשר לעשות גם מסאז' בכלי הדם בידיים. ניקח את נשק יום הדין, את המערוך הכבד. ננטר ונטפל ל... עוד פעם לשלוש. לא לשכוח לנקות. קצת במקרר, שיתקרר, למרות שהוא די קריר. הבעיה היא הדאגה לחמאה. מהרידודים היא מתחממת. כאשר אתם שמים במקרר, תנקו את הקמח, כי קמח ולחות, וזה יוצר מעטפת לא טובה. מעטפת שהיא רטובה, וזה לא טוב. ניילון נצמד, לבשה 20 דקות ונמשיך. זהו, עכשיו הרידוד האחרון לפני חיתוך למשולשי קרואסון. אבל לאחר שארדד את הבצק אני לא ישר חותך משולשים, כיוון שהבצק לא יתנהג ביציבות ואז הקרואסון זה יפה. רק אני אעשה את הבצק המבודד, אני אקפל על מגש, נייר, כפל ראשון מרנונה, בקצר, בין השכבות יהיה נייר אפייה, נייר אפייה, נקרר את זה, נייצב אותו, ורק אז אפתח אותו ואחתוך למשולשים. כאשר יש מרדדת מקצועית נכונה, כל זה נעשה בדקות, אבל אנחנו בבית. לעבודה. אני מתחיל עם מערוך מוט ועבור אחר כך למערוך כבד. פשוט עניין של נוחות. רואים שהבצק רגוע, כמעט נשאר במקומו שאני מותח אותו. זהו, נעבור לכלי הכבד והקמח. לאלה שחושבים או משערים שזה לא קמח חיטה, צודקים לחלוטין. לקחתי קמח תוסמין. למה קמח תוסמין? כי הוא עדין יותר מסולת, אבל לא אבקתי כמו קמח רגיל. זה פשוט גורם לבצק לנוע טוב יותר על המשטח מאשר עם קמח שנדבק לבצק
ובונם אותו. טוב, כמובן שהטרחה היא מרובה, אין מה לעשות. מה שעכשיו אני אעשה הוא כך. נרים אותו. נבצק. נניח אחד. נייר אפייה. טיפול שני. נייר אפייה. לא רוצה שיפצר מצא שזה ידבק. שוב, כאשר עובדים באופן מקצועי, אף אחד לא רוצה. יש מכונה, מרדדים, נכון, יש סדר מסוים, ולקירור, מהקירור לחיתוך, מהחיתוך לגלגול, הדפחה וכיוצא בזה. בבית, זה סיפור אחר לגמרי, ולא נותן אמצעים האלה. לוקח זמן, צריך סבלנות. בסופו של דבר התקווה היא שהעמל הרב שהמושקע יהיה לו גם תוצאה טובה. נקירור. טוב, ידידנו הלוח, נודה לו על תפקודו, ונשים אותו הצידה, כי על הלוח הזה אי אפשר לחתוך את הבצק. אני אפוך אותו. את מעט הקמח שהורדתי מהלוח, נפזר כאן, כי עליו אני אפרוס את הבצק. לבדיקת העובי ייתכן נצטרך רדוד ולא משולשים. כבר עשיתי זאת, אבל בכל זאת אני אעשה את זה שוב. אני אציג בפניכם מכונית, לא משנה השם שלה ולמה זה משולש. הטעות הנפוצה בהכנת קרואסונים, ונתקלתי בזה המון, ויש כאלה שלא עשו את הטעות הזאת, וזה חיתוך הצדדים של הבצק. כאשר חותכים למידה, לקבלת מידה, משני הצדדים, אז זה בסדר. ולא, אני אסביר לכם איפה הבעיה. יש לי פה את החוברת, אוקיי? החיתוך שלה. כאשר אנחנו פותחים חוברת, אנחנו פותחים מהצד של הדפדוף. אנחנו לא מסוגלים לפתוח מהצד הזה, נכון? כן, יש מי שיאמר זה מטומטם. לא. כאשר אנחנו לא נחתוך את הדופן של המשולש, הדופן הרחבה, ואנחנו נגלגל פנימה, בסופו של דבר מה שנקבל שהבצק הזה ינסה לתפוח, אבל לא להיפרד. הוא לא יכול להיפרד כי הדופן הזאת מפריע לו. ולכן, אם אנחנו נחתוך את הדופן הזאת, העלים יוכלו להיפתח, ואז נקבל את ליבתו של הקרואסון פתוחה לפי הצורה שאנחנו מצפים שתהיה, וזה הכוורת של הדבורים. ולכן אני אפרוס את הבצק, נראה טוב יו, יכול להיות שאני ארדד קצת ונתחיל לחתוך את הקירות ומשולשים. כמו שאמרתי, אני ארדד אותו מעט. הבצק. לא יותר מדי, כי אני לא רוצה שאחר כך יתחיל להתכווץ לי בחיתוך של המשולשים. ואם הוא נדבק מעט למשטח העבודה, כמובן זה גם לא נורא, תמיד אפשר לחלץ אותו. עכשיו, קצת גלגלת,
אוקיי, גרגלת של פיצה, ונחתוך את הדופן. ולפי המשולש, בסדר, אבל גם נצטרך לחנוך אותו. זהו. מה שאני צריך עכשיו לעשות, זה פשוט לחתוך לפי המשולש. וזה הכי נוח. אני אנקה לי פה את הסביבה הזאת, כדי שנוכל להסיר את הקמח העודף שנמצא על השיש. ובטח שלא רואים, שכל. מותחים מעט ולצדדים ומגלגלים. יפה. וזה יונח על התבנית, שתכף נסדר אותה, וניתן לו לתפוח. טוב, סנדרתי על התבנית. היות ואין לי אמצעי הדפחת, הנור שלי מתחיל מ-50 ומעלה, לעומת החדשים שמתחילים אפילו 25, אני נאלץ להדפיח את זה בחוץ, וזה ייקח הרבה זמן, יכול אפילו להיות שעתיים. אבל תמיד יש משהו אחר לעשות, אז ניתן לו את הזמן שלו. לדעות. המצב האופטימלי לציפוי או כיסוי הקרואסון בביצה טרופה זה על ידי תרסיס. העניין הוא שצריך מרסס שיש בו עוצמה כזאת, מרסס ידני, לא חשמלי, חשמלי עולה המון כסף, שיש בו עוצמה כזאת שמסוגל לרסס ולא להיתקע ולהתחיל להתיז טיפות מים ולא רסיסים. לכן מה שאני אעשה, למרות שלא פעם ולא פעמיים לא נהניתי מהאי הצלחה, ננסה שוב ושוב עד שנצליח. כמובן שאני מדלל מעט את הביצה במעט מים קושרים שתהיה דלילה. זהו, ידידנו המרסס. כמובן צריך פייה ברת כיוון, כי פיות שאי אפשר לכוון אותן, יש בעיה לרסס איתן. כמובן שצריך לבדוק את המרסס טרם ההתזה מעל הכיור, לראות את התוצאה ולא להתחיל להילחם מעל המוצר שאנחנו רוצים לרסס. כמובן לא להתקרב ולעשות את זה מרחוק. בבקשה, כמו שאמרתי, יש רגע שהוא מתחיל להסתם. סובב אותו. היעילות בשיטה הזאת, שפשוט לא פוגעים, לא מה יהיה. רואים מה קורה? יפה. היעילות בשיטה
זה שלא צריך להתחיל לטייל פה בין המדרגות של הקרואסון המגולגל. כמדומני, נשארנו בחיים. נראה לי שגם בחצובה שלי אני יכול להכניס אותה לתנור לאפייה. פשוט לעשות את זה מרחוק, להכל. זהו. התנור יגיע ל-200 מעלות, נכניס את הקרואסון לאפייה. עכשיו לגבי 30 מעלות שדיברתי קודם, בדיעבד, פשוט דברים נמלטים מהראש לפעמים, מה שניתן לעשות זה פשוט בחדר אמבטיה, אם יש לכם תנור חימום, פשוט להדליק את החימום בתוך חדר אמבטיה, ומדי פעם להכניס, או שיש לכם מים רותחים בכיור, באמבטיה, לתת שם לטפטף למים הרותחים, באמת לעשות עדים, ויחד עם זאת, שהטמפרטורה, וזה צריך מתחום, שהטמפרטורה תהיה בסביבות ה-30 מעלות, לא מעבר לזה. טוב, נבדוק את התנור, ווופס, לתנור. יש לי כאן שאריות של בצק שמלגנתי אותן, עושה את זה מבחוץ, כי אני לא צריך זעתר על הקרואסון, למרות שיכול להיות רעיון טוב. זה זעתר טבעי, זה לא משהו מוזר שקונים בחנויות. עכשיו אפשר לחגוג בתנור. טוב, לא נגמור עם הערות. ברור שהמחלות האלה יעפו מהר יותר מאשר הקרואסון. לכן מה שצריך לעשות, או לדאוג לכך, שנוכל לחסות עם נייר, כאשר זה נמצא מלפני ולא מאחור כמובן, כן. טוב, נערוך ביקור מבעד הזכוכית, הרבה לא משתקף, רק אסור לדעת. פתיחת דלת מפילה בבת אחת את המאפה, זה מעשה שלא יעשה. זה הזמן לסובב את המגש, את התבנית עם המאפה 180 מעלות. בעדינות ובזרזות. לא לבעל, זה השעון שלי. ונחזיר את השעון, ונעיף החוצה את המקלות האפייה. טוב, לא אפויים. קישה. זהו. זהו, זה הזמן להוציא את הקרואסונים שלנו, ניתן להתקרר וכמובן נפתח אחד לדוגמה לראות את פנימו כמו שאומרים אצלנו ביידיש, כי זה מה שמסקרן לדעת. טוב, הקרואסון כפי שניתן לראות שזוף, המבחן האמיתי הוא איך הוא נראה בפנים. כי ברוב הסרטים שאני רואה, מה שעושים, בוצעים אותו, לא מראים לנו את הפנים, ולכן נדמה כאילו הקרואסון הוא מושלם, אבל לא כך הוא. נכון שיש סרטים מיעוט שבמיעוט, שממש מראים את החתך של הקרואסון ואת פניו. ראשית הוא חייב להיות אפוי, בין שהוא ממש צרפתי או לא צרפתי, אמור להיות אפוי. אוקיי, נקרב את המצלמה ונראה
שהוא לא מושלם. יש פה קטעים שלא נפתחו, גם פה לא. המרווח הזה נוצר מכך שזה לא נפתח, אחרת היינו מקבלים פה השלמה. ולעומתו, באותו תנור, אותו קרואסון, אתה נראות שהוא אפוי כמעט לחלוטין, יש פה עדיין נקודות. אלו שגיאות שחייבים לתקן. וזה אומר שקרואסון מספר 3498 יצא לדרך בקרוב.